כולנו זזים בשביל לחיות, אין לנו ברירה. השאלה באיזה איכות אנחנו זזים. אז בעצם מה שאנחנו עושים פה בפיל, אנחנו משפרים את האיכות והיעילות שהגוף עושה את התנועות, אם זה של היום-יום, ואם זה של יכולות ספורטיביות. זאת המטרה שלנו גם בפיל, פיזיותרפיה מאוד מאוד ממוקדת, כדי להגיע לפתרון מהיר של בעיה של מטופל. אנחנו מסוגלים לפתור בעיות של שנים, של מטופלים שמסתובבים בבעיה שנים ללא פתרון, במספר מאוד קטן של טיפולים. מה שמייחד אותנו כקליניקה לפיזיותרפיה, שכל הצוות שלנו הוא פיזיותרפיסטים, וגם מי שעוסק בהתאמת האופניים כאן אצלנו, הוא פיזיותרפיסט עם איזשהו רקע ברכיבה, כביש, שטח או טריאטלון. מכשיר הטקר הוא מכשיר ייחודי בארץ. המכשיר מבוסס על טכנולוגיה של גלי רדיו, שגורמים להאצה בתנועתיות של היונים בתוך הרקמות, בעצם מגבירה את המטאבוליזם, קצב חילוף החומרים של התאים, ובזה גורם לשיפור משמעותי בקצב ההחלמה של הרקמה. ההתמחות שלנו היא ביומכניקה, בעצם הכרת גוף האדם לעומקו, והשילוב בין המכונה, שבמקרה הזה אלה האופניים. לראייתנו, רק פיזיותרפיסט יוכל להבחן לעומק את מגבלות הכוח וטווחי התנועה של כל רוכב ורוכבת, ומכיוון שאנו מגיעים גם מעולם הרכיבה, כביש, שטח וטריאטלון, אנחנו יכולים לתת את המעטפת המלאה ביותר לצורך התאמת אופניים מושלמת. מערכת RAN-DNA היא מערכת חדשנית שדרכה ניתן לעשות אבחון ביומכני של הרץ ולזהות בעצם מאפיינים שונים בסגנון הריצה שלו. בסיום האבחון תבוצע הדרכה לתרגילים רלוונטיים ודגשים להמשך. אצלנו בפיל יש צוות שלם שמתמחה בפאסל מניפוליישן. השיטה היא שיטה שמורכבת משלושה שלבים. פאסל מניפוליישן היא שיטה מאוד מאוד ייחודית שמתמקדת במכלול. אנחנו מסתכלים האם יכול להיות שפציעה קודמת, למשל של פרק הירך שלך, הייתה לה השפעה על ההופעה של הנקע. באופן שנראה לפעמים לא קשור, כן, יש קשר מדעי, מוכח, מחקרית, השיטה לחלוטין שינתה את פני הפיזיותרפיה בעולם. הקהל שמגיע לפיל הוא לא בהכרח ספורטאים מקצוענים, אלא גם אנשים רגילים שרוצים לשפר את האיכות חיים שלהם ולשפר את הגוף שלהם.